Paul, my dear friend, you know we love you very much here. Saba Paul, our dearest friend, the children are sending you greetings. We want to wish you a happy birthday. Ad mea ve'esrim, bis 120. Be well, you and your wife Naomi, and we hope to see you soon. A lot of love from us here in Eretz Israel, from all your children and all your friends in Netz Ariel. Shalom, shalom. מזל טוב לפול. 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 מזל טוב לסבא פול. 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 בוקר טוב, חג שמח. מזל טוב לסבא פול וחנוכה שמח לכל עם ישראל. שלום. מזל טוב לסבא פול. מזל טוב לסבא פול. מזל טוב לסבא פול. מזל טוב סבא פול וחנוכה שמח. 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 We love you. לסבא פול היקר מזל טוב חנוכה שמח. כבש ארצות רבות ושלט עליהן. לאחר שמת, עבר מלכותו לעבדיו, שאחד מהם היה מלך המציאו. מלך רב אכזר היה מתיו. פול היקר, מזל טוב, יום הולדתך. זוכרים אותך, חושבים עליך לא מעט. בכל פעם שיוצאים אל החצר ורואים את הכיתות הנפלאות, אנחנו נזכרים בסבא פול, שמגיע אלינו ומחבק אותנו אפילו כשהוא רחוק. מזל טוב ליום ההולדת ומצפים לביקור הבא. בהצבעה. מי פה שמע על מישהו שקוראים לו סבא פול? זה סבא שתרם לקהילת נצר אריאל הרבה דברים. הוא תרם הרבה כסף לבית כנסת ולאולם פול. מי עוד יודע מה סבא פול תרם? כן, זושק. את התלמוד תורה. אתם יודעים שלסבא פול יש יום הולדת. ואנחנו גם רוצים לחגוג לו יום הולדת. אז לא ירימו אותו על כיסא. אבל גם רוצים לשמח אותו ביום הולדת, כמו שאצלכם, ההורים שלכם עושים לכם יום הולדת, אז עושים לו מסיבה רחוק רחוק איפה שהוא גר, ואנחנו רוצים לשלוח לו מפה מתנה. אבל איזו מתנה נשלח לסבא פול? אז חשבנו לצלם לסבא פול סרטון קצר, שבו אנחנו אומרים לו יום הולדת שמח, ומברכים אותו, כדי שכשהוא יראה את זה רחוק רחוק איפה שהוא גר, הוא נורא נורא ישמח. אתם יודעים שסבא פול אומר תמיד שאת הדבר שהוא הכי הכי אוהב מכל העולם זה מה? כן, אמרו. ילדים. נכון.
נכון. אז אנחנו הולכים לעשות סרטון לסבא פול, סרטון מיוחד. לא סרטון רגיל. סבא פול היקר, תודה על כל העזרה. אנחנו אוהבים אותך מאוד. אנחנו מאחלים לך מזל טוב ליום ההולדת, המון בריאות ושמחה. אנחנו מקווים לראות אותך בקרוב באהבה רבה. יפה מאוד. מזל טוב סבא. מזל טוב סבא פול. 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 מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב סבא פול. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב סבא פול. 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 We wish you happy birthday and mazel tov. The kids are laughing because they're not used to hear English. And we wish you many years of giving, many years of helping others and not be helped yourself. Many years of being surrounded by the people that love you, and we looking forward to see you here in Israel along with all the kids. Mazel tov.